יאללה, הפעם חייבים וואי, לנצח. המפה עם מברזל, זה הכי כיף. אני אם אתה דפנד זה כיף. פיוז. פיוז, סליחה, אני קורא דפנד. אני... זה עכשיו קסקה לזה. לא, בעצם אני אהיה מיוט. אני לא יודע מה להיות. אני מיוט. תהיה בנדיט. כן, אני הולך על בנדיט. אני אהיה מיוט. אוקיי. אז אתה תדאג לנו לחשמל... בוא, רגע. לא. בתור בנדיט יש לך גם ווייר? כן, לקחתי גם ווייר. יופי, אז תקשיב, אפשר לחסום מסדרון שלם, רק לשים שילד עם ווייר מאחוריו ולחשמל. סבבה. ואתה חוסם מסדרון שלם, אי אפשר לעבור אותו. רק שהמורל זה לא ישכח לשים את הארמורים. Boraz, don't forget to put the armor down. Just as we start. הוא יודע, בטוח. אורייט, הוא אמר. אבל איזה מבטא יש לו? אמריקאי. יאללה. אוקיי, המקום הזה כולו מעץ, זה לא מושפע. היי, זה חף. גאדים. יאללה. נשים פה. אנחנו צריכים לשרן פה את הקיר שבצד. מי מיוט? לא. אף אחד בסוף? מה אתה עושה? קאסל? כן. חייב את זה. איתן זה קאסל. אני האחרון שלא לקח את הארמור, שזה טוב, בגלל שזה מה שכל השאר כן לקחו. אוקיי, איך אמרת שחוסמים מסדרון? רגע, אני אבל זוכר, אבל תגידו לי איפה כדאי לשים את הזה. יש פה מצלמה, אחי, יש פה מצלמה. לא, הדרון שלהם. נו, מהר. איפה, רגע, בוא נשים כאן לרימונים. טוב, עזוב אותי. איזה מסדרון לחסום? בוא כאן, בוא. איפה? אני מגיע. אתה סוגר את הדלת הזאת, קודם כל. מהר, שנייה פה. אתה שם פה שילד. שים. רגע, צריך לחפש את הסוויט ספוט של הזה. אוקיי, שתעשה את זה מהר. לא, איתן! מאחוריך! תודה, אחי. פגעתי במישהו. אוי, הנה. כל הכבוד. שים בר בוער, תחשמל. מהר. איתן, תברח מהרימון! אני אשים פה את הזה של הרימונים. אולי זה תעזור... כן, קצת מאוחר מדי. אני חושב אתה יודע שיש שם אנשים, אחי. ירגות. נייס. כן, קצת מאוחר מדי, אבל נייס. זהו, אתה לבד. אני לבד בעולם? תלך לעזור לו אולי. מה מה אתה עושה? מה אתה עושה? תגיד לי מה אתה אומר, מה? אתם באים מאחוריך, שי. זה טוב, זה רע. הוא שם ב-A. שמעתי מישהו? אומייגאד! בטח שלא מתואמים, אנחנו מנסים לשרת את הקיר, אתה פורץ לנו לחדר, איתן. מה אתה רוצה? מה זה היה עוזר? ניסינו לחסום שם, היית חייב לי להרוס לנו? לא עזר לך. אני לקחתי את החצר כזה. חכו רגע, אז אני אעשה עכשיו, בסדר. לא, אני קורא לו מר חזק. אבל הטוויץ' הזה הוא לא איתנו, הוא לא ידבר איתנו. אתה רוצה לקחת את הסיכון הזה, שי? מה? שהטוויץ' הזה ידבר, כי אתה צריך את טוויץ' בשביל לעבוד איתו, כי כנראה גם חשמלו קירות. אם יש להם בנט, אז בחשבון שיש לפחות שני קירות מחושמלים. בטוח יש להם בנדיט. היום כל אחד קונה בנדיט. היום. איתן מדבר כאילו הוא משחק במשחק הזה שנים רבות. נכון. איפה מצאתם אותם? מישהו יצא, אני משחק. קומה ראשונה מול הכניסה מצאתי שני אנשים. אוקיי, דפק אותי, אז אני יודע מאיפה להיכנס, בלי שהם ידעו. לא! לא, זה היה. ניסיתי. גאונים. אחלה עבודה. יאללה, איתמר תוביל אותנו אם אתה יודע מאיפה להיכנס. כן. יאללה, בואו נעשה משהו.
קודם כל לכניסה הזאת, לאיפה אתה הולך? לא, רציתי לראות איפה זה, כאילו מבט עילי, שאני אדע בדיוק לאן אני הולך. אוקיי, שי, אתה רוצה לפרוץ מפה? רגע, איתמר אמר שהוא יודע מאיפה לפרוץ. יש פה איפשהו מין ירידה כזאת. Dudes, go after nerd stuff. לא משנה, שמו ממנו זין. זה בסדר. נו, מאיפה? כאן, רגע. איפה שצריך להיות פה מין ירידה. הנה, כאן. אתה מודע לכך שהם יחורו לנו את הפרצוף. לא משנה? לא, הם לא נמצאים כאן, אבל אפשר לעלות להם מכאן מלמטה בלי שהם ישימו לב. רוצה לשלוח את דרון לוודא שהכל נקי שם? אני קורץ פה ל... לא, חכה. כן, אני רק רוצה לדרום. לא, הוא יכול להכניס לך מנהרה. יש... אתה רואה שם משהו? אני רואה את הכניסה. הכל ריק, אחי. הכל רק, כנס. נו, תפרוץ את זה! בריצ'ארט. זוזו, יאללה, גם כן. אל תשים את התרמייט, שים את הבריצ'ארט הרגיל. נו, סבבה, מה? לא, למה זה לא נותן לי לשים עכשיו? זה משוריין, תעשה את החזק. זה לא משוריין. זה לא משוריין, פשוט חוררתם את הקיר ואי אפשר לשים את זה על קירות. תרחקו, יאללה. קבום. יאללה, כנסו מהר לפני שירדו לפה. אם זה ייתן לי. מה? לא. זה לא נותן לפיוז, נכון, גם היית נתקע שם פעם אחת. למה זה לא נותן לפיוז? אין לי שמץ. הם גזענים. דפק, חכו שם. איתן, תעשה טובה, אל תרביץ באוויר. אתה רוצה שאני אשים על זה... הכניסה הראשית. נראה אם יש פה מישהו. איתן רץ, הוא לא עושה כלום אסטרטגי. אוי! כל הכבוד, איתן, כל הכבוד. זה אתה! איתן. מה? זה מטומטם! תלמד להשתמש בפאקמונים האלה. אני דמעתי, היה רואה שכל הטים שלך עומד שם, אז למה אתה מפעיל את זה? פאק, מפדל בובי טוב. פגעתי במישהו. למה שמת את זה? מה? היה שמישהו, זה הרגתי אותו. Op 4 neutralized. שייה! הגיע הזמן לנצח פה קצת, מה זה אחר הזה? אתה הקיל המנצח. אוי מי גאד, יאללה בואו ננצח קצת. יאללה. מי לקח? אני ג'אגר. אני אקח את הקפקל. קח את בנדיט. שוב פעם בנדיט? סבבה, יאללה. עכשיו, תקשיב. איתן, אל תשבור לנו את הבריות. תודה. אם אתה רוצה... בסדר, אני אכנס איתכם לחדר. שים את החלונות, שים את זה על החלונות, עזוב את הדלתות. שים את זה על זה שלך על החלונות. אנחנו צריכים ששני הפצצות יהיו בחדרים צמודים. אנחנו מקווים, אתה יודע, זה לא כל כך... בסדר, זה מה שאנחנו צריכים. אם זה יצא, אז אנחנו יכולים להגן על זה כמו שצריך. איפה? אחד למעלה, אחד למטה. אז בוא נגן על בי. בוא נגן על למטה, כן. יאללה. אחי, אתם עם עוד שניים שם. תעלו שנייה לקחת את הארמורים, מה? בואו נגן למעלה, כולם למעלה. שאתה מת תבדוק את זה. אני ב-A, בוא שי, שים פה Bomb שילד location או משהו. compromised. הנה, אני שם שילד. כן, שים את הבריה, שי. מהר אחי, מהר, יש לנו 20 שניות. אחלה איתן. נשריין את אחורה. זה למישהו. אוקיי, שים ברבווייר מאחורי השילד Down to 10 seconds. ותחשמל. איפה אתה? מה לשים איפה? קירות ברזל. פה? ברבווייר מאחורי השילד Op 4 has located a bomb. Get שימו ready. את ותחשמל הקירות את האלה. הכל. אני שם. אני שם עכשיו את זה גם חשמל את השילד. כן. לחשמל פה את הקירות. קאסל, כן, תחשמל עם שחה. קאסל, אתה קאסל נכון? בוא תשריין את הדלת. אין, איתן בשלו, עזוב. אוי לא. הופה, זה למטה היה. זה לא משנה, זה עדיין... פאק, מאיפה? מהחלון. החלון. אני צריך את זה של הרימונים. מה? טוב שנזכרת, אדוני. מה, היה לו לך רימון? כן. כן, הם זרקו עוד רימון. הכי צער.
יאללה, אני פה רגע. מה לך פה עליך? די, אתה תפיל את האחריות בזה שאתה מת עליי, זה לא מתאים. לא. וואלה, הוא טיפס למעלה, הוא יורד כזה בג'אגלינג כזה, לא יודע איך. מאחוריך! גם כן, איתמר, הוא פורץ לחדר, אתה מתקין. אני מתקין! אחד פצוע, שמעת אמר לרדת? לא, בוא נשאר כאן. הם יתקינו את הדיפיוזר שם, אחי. או, לאגים. אה, לאגים. בסטרה. מה סגור את החלון, יצא נמות. הופ, והתקציב. אומייגאד, ניסיתי לברוח. זה פיוז! ניסיתי לברוח, כוס עמק. אם הם תבכי, לפחות עכשיו הם בטוחים ששום דבר, אין פה אף אחד, אז אם ייכנסו אני אוריד אותם. אני אנסה לפחות, כי אני לא מפתח. אוקיי, אתם שלושה עדיין, יש סיכוי טוב. תסמנו לי אם אתם רואים שהוא מצלמות. אוקיי, אני בודק את המצלמות. שלום אדוני! מה עשיך? מצאתי מישהו? יש פיוז מול הדלת שלך, אחי. פיוז מול הדלת שלך. הוא בא מהצד השני, הוא בא מכיוון הקירות המשוריינים שלנו. פיוז, ראיתי אותו נכנס שם לדלת. אני מנסה למצוא עוד אנשים. אוקיי, נשארו שתיים. תצ'ינקה במסדרון ליד הדלת שלך? הרגתם כבר את פיוז? לא. פיוז יהרוג את תצ'ינקה, אחי. הנה, אחד! טרמייט! איתרתי את טרמייט! אני מסמן לך. הוא גם במסדרון שם. אמרתי לך שהם מגיעים אליך. טרמייט היה שם, ידעתי. Good job everyone. יאללה. הוא נקם את מותי. הרג את המחבר. אני אהיה פיוז? או שאני אהיה טוויץ'? פיוס. אני חייב לנסות לעבוד. זבל! אל דבר איתי. נגמר איתן. נגמר. אז אני עושה צ'ארג'בק על ה... אתה עושה צ'ארג'בק על הכל, אל דבר איתי יותר. דם, מה אתה בוכה? אני רוצה לעשות את העבודה הזאת. איזה סבל. אופרטור, לא עבודה. איתן קורא לזה עבודה, כי... אף פעם לא זה, איך ניסיתי את החרא. אז למה קנית את זה? קניתי אותו ואני משחק זה פעם. גם השח. תראה, נראה לי זה המשחק הראשון שתוך כדי שאני משחק איתו דיברתי עם חברים והדיבורים האלה לא היו לצחוק וכאלה, אשכרה לדבר על המשחק. אוקיי, מצאתי מישהו. יפה, מכבד. אוקיי, אני מצאתי גם. קומה ראשונה, למטה, מה? למטה. זמנו אנמי אחד למטה. קאסל כנראה, משרן את הדלתות, כן. מצאתי את הבום. קאסל ניסה לראות בי, אבל עברתי מתחת לדלת, הוא פאקינג משהו. אני קבצתי לו על הראש, אחי, אני על הראש שלו. הייתי ל... תעורר להם. תברח, איתמר. אוקיי. שי, בוא איתי. אני בא גם. נכון, תפיוז. בוא. אוקיי, בדיוק פה. תראו איזה כיף לנו. הנה, שים בחלון פיוז הזה. הם לא למטה, אחי, הם לא למטה. הנה, בי פה. זה? כן. יאללה. בוא. כלום. מת. הרג אותי. כאילו את הדרון. לא אותי. אתה לא אומר שגם פה יש אחד. שלא יראה לי ברגליים. הם במדרגות, תקשיבו, הם במדרגות. זה... רינג'ר, מצאתי מישהו. יש שם מישהו בדאון. אוקיי, כנסו. צביתי לפה. תפתחו את הדלת, שמישהו יפתח את הדלת. לא עם צ'ארג'. פתח פה את הדלת הזאת. מה? חכה שנייה. זה? לא, אל תפתחו את הדלת. אני מתקמפר בחלון, מי שבא ברוך הבא. שיבואו לנטרל את זה, כוסים מה שלהם.
כן, אני יודע מה לעשות. ככה. רימון! אחד בדלת. הורדתי אותו לרצפה. שמישהו יהרוג אותו סופית. לא משנה, עשיתי. אתה זבל! הופה! תקשיבו, שימו פרצ'קוטה, שביעת הדיפיוזר ואז אתם רואים... הצלתי לך את החיים, תגיד תודה. תודה אחי, תודה, אימא'לה. זהו, עוד שנייה נגמר. יאללה פיוז! אין לו מה לעשות, אין לו מה לעשות. לפיינל קיל! תראו, טם דם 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 בום בום. למה אתה עם שוטגן? זה היה איתן בכלל? ככה עושים את זה חברים, ככה עושים את זה. אני צריך ללכת